זה נקרא מופשטת. לזה התכוונתי. לגמרי. טוב. אז יש, אז קיבלתי נכון. כי זה פשוט נראה מהשיעור, את יודעת. לגמרי. זה מופשטת. אף פעם לא הייתי ערומה איתך. תמיד הייתי מופשטת. כשהייתי סעירה בעיניך, היית מגלח לי את הרגליים. זה היה משחק אירוטי שלנו. אני שכבתי על קרי מיטה מוגבהים, בוהקים ורקים כמו שמנת, בתנוחת ונוס מאורבינו, ונוס ממילו, בתולת שנהב בלי ידיים, מלחסנת מבט מושפל אל אזור מבושי. אתה היית מטפס עליי בלהט להב סכין עד המפסעה, עושה אותי חלקה חלקה כמו ברבי. אחר כך בזיון היית מציין באוזניי איפה אני נעימה, איפה מחוספסת. היית מורה בשפת גוף. עכשיו אני צריך אותך קטנה, מסכנה ונחרדת, נחדרת. ועכשיו אני רוצה אותך זונה מוצצת, ג'נה ג'יימסון שזופה ומזמינה, שטבלה לי את הבננה עמוק לתוך גרונה כמו אורנגוטן. ואני הייתי עונה, כן, כן, תזיין אותי, חזק, תתקע אותי, כמו פרפר לחוד לנעוץ לקיר. אף פעם לא היינו מזדיינים בשוטה, בטפו. תמיד אני הייתי נדפקת, אורי נפער ומתפורר, ואתה היית פטיש ברזל. קוויתי בגללך, בשבילך. הייתי פצפונת שמחכה לך בחושך קופסת הגפרורים שתדליק בי אש. אבל הייתה לי אש משלי, לרוב גדולה משלך. וכשלא הצלחת לחבות לי, כדי שאחר כך תבוא ותצית, התרחקת, שנאת אותי. כשהזעתי מדי, היית שולח אותי לעשות מקלחת קרה. וכשרזיתי, אמרת באמבטיה, אוחז במותניים מתחת למים, מותק, סוף סוף רואים את השייפ האמיתי של הגוף שלך כמו שהוא אמור להיראות. וזו הייתה מבחינתך מחמאת אהבה. מותק, תן לי לבשר לך. אף פעם לא הייתי ערומה איתך, תמיד הייתי מופשטת. אף פעם לא הייתי ערומה ועזה ושמחה בגופי, בעצמיותי המתענגת. אפילו כשגמרתי מתחתיך, הייתי לא יותר מצורה מופשטת. כתם צבע מהוע, שאין לו אחיזה, בבשרו הרוטט. נפש פרוצה בלי כסות. הזין שלך אומנם היה בתוכי, אבל לא בי נגעת. נגעת בפצפונת, בברבי, בג'נה ג'יימסון, באורנגוטנגית, זונה, בוונוס מאורבינו, ממילו.